טיפול חליפי, מה שמכונה בעגה המקצועית, HRT. אוקיי? הרמות אדפסמנט תרפי. אמנם, לא כולם יכולות לקבל את ה-HRT. כמו שאנשים שיקו בעונירות גינקולוגית בעגה, חלילה, אימא ואחות במשפחה, אפילו החלימו. למעשה אסור להם לקבל טיפול חליפי שמכיל אסטרוגן. רגע, אז זהו רגע, מה הם קוראו? יש לו משהו זהו. בקיצור, אז למעשה נשים שלא יכולים לקבל טיפול רואה חליפי, או שהעדיפו לשמור על בריאותם, ונהייתם גם ויתרו ככה כאחד הגילו שלהם. עכשיו, אני שמח שלשלושים האחרונות חברות תרופות מאוד מתקדמת, גם הוציאה אפילו טיפול חליפי, שמכיל מה...